יש לי הרבה מה להגיד על טלסקופ החלל ג'יימס ווב, אבל בואו נתחיל בעיקר. ווב הוא טלסקופ חלל, שזה בעצם טלסקופ שפיזית משוגר לחלל כדי לעשות משם את התצפיות שלו, בלי שהאטמוספירה שלנו תפריע לו בדרך. טלסקופ חלל מפורסם שאולי שמעתם עליו, זה הבל שכבר 30 שנה מספק לנו תמונות מדהימות ומלא תגליות מגניבות. אז אם הבל כל כך טוב, למה צריך עוד אחד? הרי הבל יכול לצלם אובייקטים בכל צבעי הקשת, ברזולוציה מטורפת, מה עוד אנחנו כבר צריכים? אז כן, הבל מצלם את טווח האור הנראה. אבל ווב נועד להוסיף על הבל ובעצם להשלים את החלקים החסרים בתמונה הכוללת. ווב מצלם אור באורכי גל קצת יותר ארוכים, בתחום האינפרה אדום, או בעברית תת אדום. זאת קרינה שאנחנו בני אדם מרגישים כחום, והשלטים הרחוקים שלנו מתקשרים באמצעותה. דווקא בעזרת צילום באור תת אדום, שזה אור שאנחנו לא יכולים לראות בעיניים שלנו, אנחנו יכולים לגלות דברים שאחרת פשוט היינו עיוורים להם. ווב הוא אמנם לא טלסקופ החלל הראשון שמצלם בתת אדום, אבל הוא כן הראשון שמצלם את זה ברזולוציה שמשתווה להבל.